צריך פשוט לעבור את העננים והם מגיעים לחלל. יש אסטרונאוטים וכוכבים. בחלל אין חמצן, אי אפשר לדבר שם, לא שומעים זה את זה, רק בחלל אי אפשר לדבר. הוא נמצא בשמיים. כוכבים שונים, מורחמים או קרים, או כמו השמש, הגדולה מכולם. אי אפשר ללכת בחלל, אין שם כוח כבידה. מה זה לא יוכל לרחף? בובה שישמור עליי. חייבים חללית. תפוח וקריך. פרויקט מדקיץ במסגרתו מוקמים גנים מדעיים, הוקם ביוזמת חברת לוקיד מרטין, ובסיוע שותפים רבים בהם קרן רשי, משרד החינוך ומשרד המדע, עיריית באר שבע ועיריית קריית מלאכי ובהפעלת בית יציב, במטרה לעודד עניין וסקרנות בתחומי הסטם, מדע, טכנולוגיה, הנדסה ומתמטיקה כבר בגילאים הצעירים, ולבסס את הידע הראשוני של הילדים בדרך לבתי הספר היסודיים. מדובר במודל פדגוגי חדשני שפותח בתקווה שיהווה מודל טכנולוגי עבור הגיל הרך, שזה בעצם הגיל הקריטי בהתפתחותם של ילדים. אשכול הגנים המדעי בבאר שבע משלב למעלה מ-300 שעות לימודי מדעים ועבור כ-100 תלמידים, ומי שמפעיל אותו זה בעצם צוות גננות שהוכשר בתחומי המדע, הכשרות ייעודיות, ומקבל ליווי מקצועי לאורך כל השנה. מורת המדעים בגן היא הוראה בקו, בשיתוף סטודנטים מתחומי המדע והטכנולוגיה שמהווים מודל לחיקוי עבור הילדים הצעירים הללו. התוכנית המופעלת בגן היא בעצם תוכנית שמאפשרת ומזמנת סביבה חינוכית שמאפשרת גירויים, הקנייה של מיומנויות שונות, למידת חקר, למידה חווייתית ויצירתית בתחומי האסטרונומיה, הפיזיקה, הכימיה והרובוטיקה, ומעניקה לילדים את הכלים החדשניים והמתקדמים לחשיבה מדעית מעמיקה. גם אני גיליתי את המדע דרך הפרויקט הזה, התאהבתי. אני באה מתחום המתמטיקה, אז לקחתי את ההרחבה של כל מקצועות הסטם, ובשבילי זה הייתה איזושהי פלטפורמה להביא את התכנים שאני מאמינה בהם ואוהבת, לשילוב נוסף של רובוטיקה, שזה בכלל משהו שחלמתי עליו. אני לאט לאט שמתי לב שאפילו בנות של הצוות שלי מתחילות להתעניין, לשאול שאלות. בסיום של מפגשים הן באות ומספרות לי שהן למדו דברים חדשים ואחרים. רובוט זה משהו מדבר לאט. הוא הולך, מסדר את הבית. זה עם חשמל, והחשמל מפעיל אותו. לא, לא מעלינו, מתחתנו. על מה אנחנו דורכים? מה אנחנו הולכים? על האדמה. בזכות ההשתתפות בתוכנית מדקידס, אני חושב שרמת הסקרנות של הילד ורמת הרצון שלו ללמוד דברים חדשים גדלה בצורה משמעותית. גם כל הרצון שלו ללכת לבית הספר וללמוד ולהשקיע, אני חושב שגם לתוכנית של מדקידס היה חלק נכבד בזה. אין ספק שהיכולת שלו להיחשף לתחומים חדשים כמו פיזיקה, כמו רובוטיקה, כמו לגו, תרמה המון, ואנחנו שמחים מאוד שהוא השתתף בתוכנית הזאת, ובאמת זה משהו שישאר אותו לדעתי לכל החיים. בשבילי להיות אימא של ילדה שלומדת בתוכנית של מדקידס, זה היה משהו שהוא מעל ומעבר לכל מה שציפיתי. לא האמנתי שראיתי את הגודל של מה שזה פתח בפני הבת שלי. מילדה קטנה, בת שרגילה לשחק בברביות ובדברים מאוד מסוימים, פתאום היא התפתחה לחפש דברים שמעבר, להתעניין בדברים שמעבר. אם זה בבחירה של משחקים וחנויות, מברביות ובובות, זה הפך פתאום למיקרוסקופים ולגו, ודברים שאף פעם לא הייתי אפילו חושבת לקחת אותה לכיוון של המדף ולחשוף אותה לזה, וזה בא ממנה לבד. לא לפחד ללכת קדימה, לא לפחד להתנסות, לא לפחד לחקור. אני רואה את זה במאיה, בדברים הקטנים, שהיא פשוט מנסה להעז. זה משהו שלא ראיתי בבת שלי לפני זה. היא מעזה יותר, היא לא מפחדת, היא כאילו הביטחון שלה עלה יותר. אולי בגלל הניסויים, אולי בגלל שהיא הבינה שאם היא רוצה היא יכולה. זה ממש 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 שינה לי את הילדה.
לא תיארתי לעצמי שהבת שלי בגיל 6 תגיד לי אם אני רוצה להיות מדענית. היום, לאחר סיום שנת הפעילות הראשונה ולאחר ההצלחה אדירה בגן המדעי בעבר שבע, אנו מקימים בימים אלו גן מדעי בקריית מלאכי, ועם ההתלהבות של כל הצוות שמעורב בזה והילדים שנחשפים לקסם המדעי, אנחנו מקווים שתינתן הזדמנות ליתר הילדים במדינת ישראל והילדות להיחשף לקסם הזה למען עתידם ולמען עתידה של מדינת ישראל. יש לי חלום שמכאן תבוא הבשורה, שמכאן באמת אנחנו עוד גנים נוספים יצטרפו וככה יעשו העתק הדבק כמה שיותר, כדי באמת שיהיה לנו עתיד טוב יותר עם ילדים שהם קיבלו את כל התנאים האופטימליים להצלחה. זה כמו זרע קטן שאתה זורע אותו מעכשיו, אתה לא יודע מה יהיה קדימה. לדעתי מטפל בזה נכון, זה יכול לחזור לנו בגדול וחזרה. רופאה. אני רוצה להיות רופא אצל ילדים. ציירת. זמרת. אני חושב על זה, אני עדיין לא אומרת.